עוגת גבינה אפויה. אחת ולתמיד כזו שלא מתבקעת, לא נופלת, לא מתרסקת, תמיד מצליחה. זה מתכון שאני עובדת עליו המון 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 זמן. יש לי עוגת גבינה כזו שפרסמתי פעם מזמן בספר הראשון שלי, אבל היא קצת יותר למתקדמים באופן הכנה שלה. את זאת, כל אחד יכול להצליח. הדבר הכי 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 חשוב בעוגה הזו, זה מה שאני עושה עכשיו. לשמן את התבנית. טוב, טוב, טוב. לא חמאה, לא שמן, רק מרגרינה, אין תחליפים, וככה העוגה לא מתבקעת. אחר כך אני אסביר לכם עוד טיפה, ואני אראה לכם מה קרה לתבנית ששימנתי לא כל כך טוב. בואו נתחיל עם העוגה. ידיים, ואני חוזר. אז את העוגה הזו מתחילים מלהפריד ביצים. ביצים בטמפרטורת החדר, 7 ביצים. צריך פה הרבה תערובת כדי שהעוגה תהיה מאוד גבוהה. את החלבונים הלבנים אני מניחה במיקסר בינתיים, מוזגת, ואני אקציף אותם עם חצי מהסוכר. אבל נתחיל עם הגבינות. אז יש לי כאן גבינה לבנה רכה, 5% שומן. אליה תצטרף שמנת חמוצה. והדבר שהופך את העוגה, אני חושבת, להכי קרמית ומפנקת, גבינה שמנת 30% שומן. לא, אי אפשר להחליף את זה ב5% שומן, מי ששאל הרגע את עצמו בבית. הגבינה צריכה להיות בטמפרטורת החדר, אחרת יהיה קשה לערבב אותה. היא קצת מוצקה מרוב השומנים, כמעט כמו חמאה. אז היא הופכת לגושים, יהיו בה גושים קטנים שאי אפשר להיפטר מהם כשהגבינה קרה. אז כשהיא בטמפרטורת החדר, אני שמה אותה יחד עם כל הגבינות, וחלק מכמות הסוכר שלי, יש לי סך הכל כוס ורבע במתכון. 3/4 כוס. לתוך הגבינות, וחצי כוס הנותרת, תלך עם החלבונים, אבל קודם כל, ערבוב קטן, פנימה נכנסים 7 חלמונים. עד פה הנוזלים, עכשיו החומרים היבשים. יש הרבה סודות מתוקים בעוגה הזו. חלק מהם זה גם החומרים היבשים. יש פה המון. יחסית לעוגת גבינה, תמיד אנחנו רגילים לשים כמה כפות של קמח, כמה כפות של פודינג, ונגמר סיפור. במתכון הזה, אחרי באמת מאות ניסיונות, הבנתי שהכי הכי טוב זה לשים הרבה חומרים יבשים, ככה היא נפרסת מעולה והיא יציבה, וזה גם עוזר לה לא לקרוס, אז יש פה שקית שלמה של אינסטנט פודינג, חצי כוס קמח וחצי כוס קורנפלור. אני מרגיעה אתכם מראש. יהיו לי גושים פה. זו תערובת שעד שהחומרים היבשים נטמעים, היא נראית מפחידה ומלחיצה, אבל צריך לערבב אותה משהו כמו חצי דקה, במרץ. לא להיבהל, זה הולך לראות מפחיד. אני אמרתי, אני הזהרתי. זה נראה כמו קוטג', אני יודעת. זה השלב להתחיל לערבב במרץ. אוקיי, חלק לנו. חלק. חלבונים, חצי כוס סוכר, זו הבלילה. אל תגידו לי שעוגת גבינה זה מסובך. אני רוצה להראות לכם איך זה נראה לפני שאני מוסיפה את הסוכר. יש לי פה קצף שקרה בתוך דקה אולי במהירות הכי גבוהה במיקסר הזה. מיקסר לא מקצועי או יותר חלש, זה ייקח 2 דקות נגיד. ועכשיו אני מתחילה להוסיף את הסוכר בהדרגה. אפשר ממש בזרם דק, לא חייבים כף אחרי כף. העיקר שזה יהיה בהדרגה, וכשאני מסיימת להוסיף את הסוכר, משהו כמו עד 0.5 דקה הקצפה, וזהו. הקצף צריך להיות חלק כמו קצף גילוח, קרמי. לא עננים נפרדים. זה כל הסיפור. תראו איזה כיף הוא. והיה והקצף שלכם
הוא קצף יותר מדי, והוא נשבר, והוא לא קרמי, אני אתן לכם גם SOS איך מתקנים את זה. פשוט מפרידים עוד ביצה, שמים את החלבון, את הלבן, בתוך הקערה, ומערבבים, לא מקציפים, אפשר להקציף שתי שניות. אני פשוט מעדיפה לערבב, זה פותח את הקצף חזרה ומחזיר אותו להיות קרמי וכיפי. כזה. זה לא קצף מאוד יציב, אבל הוא יחזיק לנו את העוגה, כי יש בה מספיק חומרים יבשים שייצבו אותה, ויש בה את גבינת השמנת בפנים, שגם מייצבת אותה. מטרפה סיימה את העבודה, ואני מתחילה להבליע את הקצף. אני עושה את זה בתנועות מלמטה למעלה, בתנועות עטיפה, כיפול, אבל גם אם אני מערבבת את זה ככה בעדינות, הכל בסדר. כל הרעיון הוא להשאיר את כל האוויר שטרחנו והכנסנו והמיקסר עבד, להשאיר אותו בתוך העוגה. את זה אני מעבירה לתבנית המשומנת בטירוף! והתנור שלי ושלכם כבר צריך להתחמם על 210 מעלות. אני מחליקה טיפה את התערובת, אפשר לנער אותה קצת כדי להגיע לגובה אחיד, ואז להחליק, ואל תדאגו שהשוליים קצת מלוכלכים, תכף אני אעבור עליהם גם עם היד, כדי לוודא ששום דבר לא יידבק. אני פשוט מעבירה את האצבע ככה מסביב. עכשיו אני רוצה להסביר לכם משהו מאוד מאוד חשוב. העוגה הזו נכנסת לתנור בשני שלבים. קודם כל 210 מעלות רבע שעה, אחר כך 150 מעלות, עוד משהו כמו שעה ורבע. בסדר? מה עושה השימון? בואו תראו מה קורה כשלא משמנים טוב, אוקיי? עוגת גבינה של קרין גורן. זה מה שקורה כשחתיכה כזו בתבנית לא משומנת טוב. העוגה רוצה לעלות, אבל היא נתפסת, היא נדבקה פה. אז היא מתבקעת, והיא נפתחת ונשפכת, ומתייבשת פה וקורסת חזרה בקירור. כל מה שצריך לעשות זה לשמן טוב, ואז העוגה עולה פשוט לגובה, כמו הפטריה הענקית. אני מבטיחה לכם, אני מכניסה את זה לתנור, וכשאני אכין את עוגיות השכבות שוקולד, המתכון הבא שלי, אני אראה לכם, אנחנו נציץ לתנור, אתם תראו כמה היא עולה מהמם. אז כזה אני לא מוכנה לקבל. למתכונים נוספים והמתכון המלא, ייכנסו לאתר ננה 10. נייר כסף, עבה וחזק, עוטף את העוגה, מבודד קצת את הדפנות כדי שהן יישארו סחורות ולבנות. זה נכנס לתנור. רבע שעה, אני שמה טיימר ואז מורידה את הטמפרטורה. התנור הזה גדול ממש. חשוב לי שהוא לא ייבש את העוגה. אני רוצה שהעוגה תסחה בעדים ושיהיה לה נעים ולח כדי שהיא לא תתייבש. אז אני פשוט מוזגת למטה. מים רותחים, משהו כמו 2-3 כוסות. יואו, כבר לוהט את התבנית וזה בסדר גמור. אחרי רבע שעה, העוגה צריכה לקבל צבע שחום, כמעט את הצבע הסופי שלה, ואז אנחנו מנמיכים טמפרטורה, טיפה פותחים את התנור שיצאו העדים ושהוא יתקרר, זה בסדר, ונותנים לה לנוח עוד שעה ורבע. לא טורבו. חום עליון ותחתון. זה הציור של שני הפסים, לא עם האוורר באמצע. כל רוח מעצבנת את העוגה והיא תפיל לנו אותה. העוגה מאוד עדינה. זה כל מה שיש לי לספר לכם על עוגת גבינה. קומו, תכינו עכשיו, היא מצליחה. יש לי אחת שכבר קרה, יציבה, טעימה, אני מקווה. אני מקווה שדון לני גבאי כן אוהבת, כי היא האורחת שלי היום. ורק אראה לכם טעימה ממה שהיא הולכת לקבל. היא נפרסת כמעט כמו עוגה בחושה. יציבה ומהממת. ולפחות אצלי במשפחה, היא החליפה את כל שאר המתכונים של עוגות הגבינה. וואלה,